כן, בתפקיד ניהולי, כן, ובעקבות משבר שעברתי הייתי צריכה לעזוב את הבנק, ועכשיו כן, אני לומדת בלימה רפואת הנפש בדרך היהדות, וואו. ואני רוצה לדעת בדיוק, כאילו מעניין אותי כל העניין של ייעוד ומשמעות לחיים, ואם זה בכלל הייעוד שלי, אילמה זה של הרב לעזור אשרוב, לאנשים נכון? ולטפל. מה? של הרב אשרוב, לא? נכון. וואו, איך אני אוהב אותו, באמת חבל על הזמן. יפה, יפה. אז אני באמת ככה מתפלל להשם שייתן לי להיות שליח נאמן בזום הזה. אני יכול להגיד שאני חזרתי בתשובה, ומאז אני תמיד מכוון שהמשפיעים שלי יהיו אנשים שמחוברים לדת, כי אני יודע שלא משנה כמה אתה יכול להיות חכם, ואתה יכול להביא תובנות לאנשים, אם מתישהו זה לא יהיה בהלימה עם הדת, אני יודע שזה 100% שקר. אין, כל דבר שהוא לא ב-100%, 100% עם הדת, בוודאות הוא שקרי, אוקיי? יכולים גם לראות אנשים מאוד מאוד חכמים ומאוד מאוד מוכשרים ואפילו מאוד עשירים, שוואלה, החיים שלהם תקועים, אוקיי? בין אם זה יהיה תקועים בזוגיות, בגירושים, במצב הבריאותי, אוקיי? אז באמת ככה אני מצאתי, ואני גם ממליץ לכם שאתם בוחרים משפיעים, תבחרו אותם בקפידה, באמת, זה צריך להיות בחרדת קודש כלפי האנשים שאתם לומדים מהם, זה באמת סופר סופר חשוב. דמיינו שבעצם זה הכלי שלכם, ובעצם ההשפעה שלכם היא מאנשים מאוד מאוד ספציפיים. אתם רוצים שזה יהיה מצינור שמחובר לבורא, ככה אתם באמת מקבלים סייעתא דשמיא. אני יכול להגיד שאני ככה חווה את זה מהמשפיעים שאני בוחר אותם, אז זה ככה בנימה שהיא צדדית. אם יש עוד מישהו שככה רוצה ככה להציג את עצמו, להגיד למה הוא בחר, למה הוא הגיע לפה, זה יהיה מבורך. אם לא, אנחנו ככה נתחיל וניתן בראש. אגב, אפשר חופשי לעצור, לשאול שאלות, אלא אם כן אני פתאום אראה שזה משהו שהוא כזה לא קשור לנושא, וכן הלאה וכן הלאה. אתם תוכלו לספר איפה זה פוגש אתכם, אוקיי, בחיים שלכם. אני בן אדם שהוא מאוד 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 פרקטי, אוקיי? וככה באמת השתדלתי לבנות את ההדרכה הזאת שתהיה כמה שיותר פרקטית, ואני גם מאוד מאוד חשוף. כלומר, אני לא מדבר איתכם מגבוה, אני אדבר איתכם ממש איפה אני ראיתי את האתגרים האלו בחיים שלי, אוקיי? אז ככה, לפני שנשתף את העניין, אני אעשה פה שיתוף למצגת. תגידו לי ככה שזה... אז קודם כל, האם יש מישהו שכן רוצה ככה לשתף? אם כן, יש לכם 5 שניות, בשמחה רבה, ככה לפתוח מצלמה יאללה. ולדבר. מי זה? אני קטן. האמת, אדיוס! אני הגעתי כן, לזום הזה. טוב, רגע, מי מדבר עוד? בכבוד. לא, כן, רותם, אתה קודם. טוב, אני הגעתי לזום הזה כי אני פשוט מרגיש תקוע כבר משהו כמו 6 שנים כבר, כן, ואני מחפש את הייעוד, מחפש את השליחות, מחפש את עצמי, ולא לא מוצא שום דבר. כן, הלכתי לסדנאות, הלכתי לקורסים, הלכתי לסדנה למציאת רעיון, שום דבר, לא מצאתי כלום. כן. וסוג של תקיעות כזאת. הבנתי. אוקיי, יפה, מהמם אחי. אז בעזרת השם שתתקדם עוד צעד או כמה צעדים בעזרת הזום הזה, אמן. אוקיי, בעזרת השם יתברך. יפה, אני יפה. אשמח גם כן להגיד, אני כן, קודם כל הצטרפתי לזום הזה, קודם כל כי אני מאוד אוהב אותך ומאוד מעריך אותך. גם אם עכשיו היית עושה זום בנושא הכי משעמם בעולם, אני יודע כל עוד שזה אתה, שהתוכן הולך להיות פצצה, זה קודם כל מההיכרות האישית שלי איתך. עכשיו בנוסף לזה נתת כותרת מטורפת, אחי, למצוא את הייעוד שלך לפי תורת הקבלה, זה משהו, אני חושב, שכל בן אדם מתחבר לתוכן הזה. כן, אז כן, כשזה אתה, וזה תוכן כל כך מעניין, אז לקחת לי את הבחירה, אחי. כן, לכן אני כאן. השם ישמור אותך. טוב, עוד מישהו? אתם רואים מה זה? תמיד כשאני אומר יאללה, מתחילים, פתאום קופצים. אז עוד מישהו רוצה? אני אגיד לכם משהו, תדעו לכם. חוק שלי זה באמת להצלחה. כמה שתהיו יותר פעילים בכל הדרכה שתהיו בה, זה מה שיגדיר האם באמת תיישמו את ההדרכה. כי תמיד כיף להיות בצללים ובעניינים, כן, וזה נחמד, ולהיות אנונימי ועניינים, אבל בסוף אתם באתם לפה כדי באמת בסוף ללמוד ולעשות. אני מאוד ממליץ לכם לקחת דף ועט, תדעו לכם, זה שיעור שאני מעביר אותו בהרבה מאוד כסף בקליניקה שלי, אני פה בקליניקה שלי, אנשים משלמים הרבה מאוד כסף על הידע הזה, אז אל תיתנו לחבלן הזה במוח שאומר בגלל שזה בחינם, לתת לכם את העניין הזה של לפספס אותו, כן? אז יאללה, בואו נצא ככה לדרך בעזרת השם, אתם חופשיים לפתוח מצלמה, לפתוח מיקרופון, לשאול שאלות,
בואו נצא לדרך, חברים יקרים. יאללה. רק תגידו לי שרואים ככה את המצגת, רואים אותה? כן? כן. יופי, כן, יאללה, כן, מעולה. רואים. אוקיי. אז בואו אני אגיד לכם איפה זה פגש אותי הדבר הזה. עד לפני 4 שנים, אני, עבדכם הנאמן, היה טכנאי בית בסלקום, הייתי כל היום עושה התקנות, ככה הייתי עם הסטלבנד, עושה השחלות ועניינים, וקורא את הצורה. הייתי בן 21 אז, יש לי עוד שבוע יום הולדת 26, בעזרת השם, מזל טוב. ותודה רבה. ובאמת, כבר הייתי אז מעורב בעולם ההתפתחות האישית, מאוד מאוד חזק, השקעתי כבר באמת באזור ה-40-50 אלף שקל, שזה מכובד מאוד, וכבר היה לי ידע משנה חיים. ידעתי, וואלה, מה שנקרא, שזה התשוקה הכי גדולה שלי. אני אגיד במאמר מוסגר שלקח לי זמן להגיע לתחום הזה. השקעתי באזור ה-100 אלף שקל, חוץ מזה, על מלא מלא נושאים אחרים. למדתי נדל"ן, ולמדתי השקעות בשוק ההון, ולמדתי קריפטו, היה לי תיק של איזה 150 אלף דולר, והיה לי, היה לי הכנסות פסיביות במשך שנים, אני מקווה שאף אחד פה לא מרשות המיסים, היה לי פה הכנסות פסיביות של עשרות אלפי שקלים במשך תקופה מאוד יפה, ואחרי זה הקדוש ברוך הוא ככה גרם לי להפסיד את זה, אני גם רואה את זה ממש בהשגחה פרטית וזה קשור לייעוד. ואני זוכר שכל יום, באמת מה שנקרא, הייתי קם בבוקר, היה לי רכב חברה, זה היה נחמד, אבל הרגשתי שלא כיף לי. מה שנקרא, שאני מגרה את עצמי מהמיטה, הרגשתי שיש לי, באמת, אתם יודעים, לא ממקום של קלישאה, הרגשתי שיש לי מתנה לתת לעולם. הרגשתי שאני, ואני גם חושב שאם אתם פה, באמת, כל אחד כאן יודע שיש לו מתנה לתת לעולם. רבי נחמן מברסלב אמר שהיום שבו הגענו לעולם זה היום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שהעולם לא יכול להתקיים בלעדינו. ואני כל כך מתחבר למשפט הזה בכל נימי נפשי, ואני יודע שהיחיד שהורס לנו את הייעוד שלנו זה אנחנו עצמנו, כן? בגלל זה יש את העניין של פירמידת הצרכים של מאסלו, שהוא אומר קודם כל תעבוד על הדימוי העצמי שלך, אחרי זה תלמד איך לבנות מערכות יחסים, ואז תגיע ההגשמה. באמת אני ככה, בנימה האישית שלי, השקעתי עשרות אלפי שקלים, וואלה, הייתי מגיע להתקנות, רבע שעה מסיים את ההתקנה, ואז הקדוש ברוך הוא היה מארגן לי שם איזה בן אדם בבית שלו, הייתי יושב איתו, עושה לו טיפול, עד שהמנהל שלי היה מתקשר אליי וצועק עליי, אומר לי, מה זה? אני רואה שאתה כבר, מה שנקרא, סיימת, לא הגיוני, אני רואה כבר שכל הציוד כבר באוויר, תקדם. הייתי שוכח את העבודה, מה שנקרא, הייתי שוכח את העבודה מרוב שהיה לי כיף לעזור לאנשים. ואני מניח שכל אחד כאן יכול להזדהות מהמקום שלו פחות או יותר. עד כמה זה קשה לקום בבוקר, ללכת לעבודה, שאני אומר עבודה, זה בואנה, אתה שמה רוב החיים. רוב החיים אתה הולך לעבודה, שאני חושב שזה must, שאתה תלך בתשוקה. אני בכלל לא מדבר על שכיר או עצמאי, כן? יש אנשים שגם הייעוד שלהם זה להיות שכירים ואין עם זה שום בעיה. שתדעו לכם, ינר, תתעלם כאן מהעניין של מה שרבי נחמן אמר בעניינים, לא ניכנס לזה פה עכשיו, אוקיי? פשוט אנחנו באיזה פרויקט צדדי ביחד. בכל אופן, בן אדם חייב לקום בבוקר ולהיות מאושר, אוקיי? להיות מאושר ובאמת לדעת שהוא מוציא מכוחות נפשו את הפוטנציאל שטמון בו, ו... ובאמת אני לא הייתי שם, במשך שנה וחצי הייתי קם בבוקר, יודע שאני יכול לעזור לאנשים, אני כבר שומע אנשים כל הזמן אומרים לי עד כמה אני משפיע עליהם, ולא היה לי אומץ, לא היה לי אומץ לקום ולעשות צעד ולהגיד לאנשים בואו תשלמו לי כסף וכן הלאה וכן הלאה, אוקיי? אז באמת אני בניתי לכם הדרכה, אוקיי, שהיא על פי חוכמת הקבלה. אני אתן קרדיט למנטור שאני מאוד מעריך, אולי חלקכם מכירים אותו, קוראים לו משה שרון. אומרים כל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. אז רוב ההדרכה הזאת בנויה על משהו שלמדתי ממנו, אוקיי? על ספר מהמם שנקרא העולם לא יכול להתקיים בלעדיך. באמת, ספר מרתק, תדעו לכם, מומס. ואנחנו הולכים לעבור כאן בעצם מסע של 4 מפתחות, אוקיי? 4 שאלות פרקטיות. אני ממש ממליץ לכם לקחת דף ועט ולרשום את השאלות האלו, כי אני הולך לשאול אתכם שאלות ממש טובות, וזו האומנות של מאמן טוב, לשאול שאלות טובות, ואין לי ספק בעזרת השם שמי שיקח את זה ברצינות, יכול להיות שבסוף האימון פה היום, בסוף הוובינר, הוא כבר ידע מה הייעוד שלו. הוא כבר ידע מה הייעוד שלו, אשכרה, אוקיי? אז ככה בואו נצא לדרך, אוקיי? עכשיו, אתם צריכים להבין משהו כזה. הקדוש ברוך הוא בעצם בא, אוקיי? ושלח אותנו לעולם, כמו שאמרנו, ביום ספציפי, בשעה ספציפית, אומרים שיהודי ביום של היום הולדת שלו, על פי ההלכה, הוא זה שצריך לברך.
למה? להבדיל מאומות העולם. כי ביום שאתה הגעת לעולם זה אומר שהשפע שלך ירד לעולם, והקדוש ברוך הוא החליט שבדקה הזאתי, ברגע הזה, במיקום הזה, להורים האלו, הנשמה שלך הגיעה לעולם כי היא צריכה לעשות תיקון. חוץ מהעניין של מצוות וכו' וכו' וכו', הקדוש ברוך הוא הוליד אותך עם כל כך הרבה כישרונות ומעטפות וסיפור חיים וטראומות ואתגרים, שאתה חייב לתת אותם לעולם. עכשיו, ברגע שאתה לא נותן אותם לעולם, בגלל כל מיני חששות, בגלל פחדים, בגלל מה יגידו עליי וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אתה דופק אנשים חד משמעית בדרך. כי לא משנה עד כמה יאיר מוכשר, הנה יניר פה איתי, הוא למד איתי גם בית ספר למאמנים. יש אנשים שדווקא יניר יכול לעזור להם. אני לא יודע כל אחד ואחד מכם מה הוא עושה בחיים, אבל דווקא הנשמה שלכם, עם הכישרונות שלכם, והצבע שלה, והאופי שלכם, יש אנשים שהתחברו דווקא אליכם. וכל יום שאתם, בגלל פחדים אישיים, ובגלל אתגרים אישיים, ובגלל מה יהיה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, וכל אחד והחסמים שלו, שהוא לא מתקדם לייעוד שלו, דופק את האנשים תכלס שקשורים אליו, בנשמה, שרק הוא יכול לעזור להם. כלומר, הוא ממש דופק את המערכת. זה דבר ראשון. דבר שני, בן אדם שלא עובר בייעוד שלו, זה אומר שהוא נמצא רוב היום בעבודה שהוא לא אוהב. זה אומר שיש לנו את חוק שימור האנרגיה, זה אומר שהוא כל היום נמצא בעבודה שהוא לא אוהב, הקדוש ברוך הוא ישלח לו בהשגחה פרטית כל מיני אתגרים, הבוס יצעק עליו, זה מה שקרה לי. הבוס יצעק עליו, כל הזמן יהיה לו אתגרים, ויהיה לו פצצות, ומה שנקרא, דברים לא יזרמו, יהיה לו מקלות בגלגלים, כל הזמן יהיה לו מקלות בגלגלים, ו... והוא ירגיש מתוסכל, ואז אתם יודעים מה קורה? לפי חוק שימור האנרגיה, בא לך הבוס, זרק עליך חבילה, סליחה על הביטוי, חבילה של חרא, צרח עליך, יצא לך על הנשמה. עכשיו זה הבוס שלך, אתה לא יכול לבוא ולצאת עליו חזרה, אלא אם כן אתה מבין שאתה יכול לאבד את העבודה. אז אתה מעביר את זה לבא בתור. עכשיו הבא בתור זה צריך להיות בן אדם שאתה יודע שישאר איתך בכל מחיר. אז אם אני גבר, ואני מתוסכל בעבודה שלי, ואני מגיע לבית, על מי אני אוציא את זה? על אשתי. עכשיו אשתי, על מי תוציא את זה? סביר להניח, על הילד שלי. למה? וואלה, היא גם חייבת לפרוק את האנרגיה. ואז הילד ילך, מה שנקרא, ירביץ לאיזה חבר שלו מכיתה א', ואז יחשבו שהילד הוא בעייתי. כלומר, ברגע שאנחנו בעצם לא מממשים את עצמנו, לא חיים בהגשמה העצמית שלנו, לא מרגישים שאנחנו הכרחיים במציאות שלנו, אנחנו בהכרח נהיה אנשים שהם חולים יותר, כי הסיבה מספר אחת למחלות ולמוות זה לחץ וחרדה, לא סיגריות ולא מאכלים מסוכרים ולא השמנה, זה לחץ וחרדה. ואין יותר מתסכל מלהיות רוב היום בעבודה שאתה לא אוהב, עם בוס שאתה לא אוהב, יש בוסים מהממים, כן? ולדעת שאתה מבזבז את עצמך, שאתה מיותר פה, שאתה יכול לעשות דברים יותר גדולים. זה הכי מתסכל בעולם. דופק את המערכות יחסים שלך, דופק את הסביבה שלך, מה שנקרא, הבאנו כבר את המחירים, השתבח שמו, מה שנקרא, לכן אנחנו חייבים, מה שנקרא, שיהיה לנו פה למה מאוד חזק, אוקיי? אז תפתחו אוזניים, קחו דף ועט מי שיכול, זה יהיה מבורך. עכשיו אנחנו הולכים לעבור למפתח הראשון. זו השאלה הראשונה שאתם צריכים לשאול את עצמכם. כל מה שאני אומר כאן זה על פי חוכמת הקבלה, על פי היהדות. כן, אני אביא מפה כמה מקורות שאני יכול, אבל כל הזמן מצטרפים אנשים, ברוך השם. מי שיצטרף, מה שנקרא, עשינו הקדמה קטנה, סיפרתי ככה על הסיפור שלי. עכשיו אני הגעתם בדיוק לפרקטיקה, הולך להיות פה 4 מפתחות, 4 חלקים. תיקחו דף ועט, תענו על השאלות שאני הולך לשאול אתכם. זה השאלות שאני שאלתי את עצמי, וזה השאלות שמתאמנים שלי, שאני שואל אותם בקליניקה כדי למצוא את הייעוד שלהם. אם תהיו תלמידים טובים, אתם יכולים לצאת מפה עם הייעוד שלכם בהבטחה רבה, לא ממני, מהמקורות. אוקיי? אז השאלה הראשונה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, להבין שהכישרון שלכם, אוקיי? הכישרון שלכם, מה זה כישרון שלכם? זה לא דבר שהתאמנתם עליו ונהייתם בו שפיצים. ייקח כל בן אדם שיהיה עקשן, אוקיי? הוא יהיה טוב במשהו. המפתח הראשון זה להבין מה הכישרון הטבעי שלכם. כלומר, מה בא לכם בקלות, בצורה מולדת, שלאחרים זה קשה. כלומר, דברים שאחרים צריכים להתאמץ חבל על הזמן, כדי שהם יצליחו ויגיעו לרמה המולדת שלכם. להגיע לרמה המולדת שלכם. לכם זה יהיה מאוד מאוד מאתגר, לכם זה יהיה מאוד מאוד קשה. אבל, סליחה, הפוך. לכם זה יהיה מאוד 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 קל, בצורה מולדת, נולדתם את זה, נגיד אני, סחבק עבדכם הנאמן, נולד עם יכולת מולדת, עם אוזן קשבת לאנשים. מאז שאני זוכר את עצמי בערך מגיל 5-6, אני יושב להנאתי, מקשיב לצרותיהם של אנשים, והקדוש ברוך הוא מזרים דרכי תשובות טובות.
וואלה, בלי ללמוד. עזבו שהשקעתי מעל 200,000 שקל, אבל מה שנקרא כישרון טבעי חבל על הזמן. אז קחו דף ועט ותרשמו. איזה כישרון טבעי יש לי שאני טוב בו בפער עצום מעל שאר האנשים? כלומר, מה יכול להכווין אתכם? זה צריך להיות כל הזמן משהו שאנשים מתייעצים איתכם. כל הזמן, וואלה, אומרים לך, שמע, בזה אתה ממש טוב. אתה טוב בזה בצורה קיצונית. כל הזמן שאני יודע שאליכם באים בנושא ובנישה הספציפית הזאת, אוקיי? היה איתי איזה מישהו באחד הייעוצים העסקיים, הוא היה נווד דיגיטלי, היה לו כפכפים ותיק גב, הוא היה מרוויח 400 שקלים, והבן אדם, מה שנקרא, היה ממש טוב בלארגן אירועים. ככה, תמיד הוא היה מארגן לחברים שלו, תוך שנייה היה טוב בסדר וארגון, פתח עסק בזה, תוך 3 חודשים הגיע לעסק של 200,000 שקל בחודש. אוקיי? אני אגיד כאן גם במאמר מוסגר, אוקיי? אני רוצה שתבינו כאן משהו מאוד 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 חשוב, אוקיי? בואו נראה אם אני יכול לצייר לכם פה, כי זה אחלה המחשה. בואו נראה אם אני יכול לצייר לכם פה. בואו נראה. הנה, יופי. אתם רואים את מה שאני מצייר לכם, נכון? אם מישהו יכול להגיד לי במיקרופון שהוא רואה את מה שאני מצייר, זה יהיה מעולה. כן, רואים. יופי. עכשיו שימו לב ככה מבחינת השגחה, מה שאני אוהב זה שאתם תסתכלו על הדברים עם העוף הציפור. כלומר, אנחנו הבנו שאם אתם לא עושים את הייעוץ שלכם, אתם דופקים את המערכת, אתם דופקים את האנשים שאתם אמורים לעזור להם, נכון? יופי. עכשיו דמיינו שזה הייעוץ שלכם פה, הנה זה העיגול, זה הייעוץ שלכם, וזה המסלול שלכם, והקדוש ברוך הוא ישלח לכם כל הזמן סימנים. עוד פעם, שאני עכשיו הולך להגיד לכם מהם הסימנים, שיכווינו אתכם לייעוד שלכם. כלומר, זה לא עכשיו ששבש, זה לא הוקוס פוקוס. זה ממש סימנים של השגחה פרטית. עכשיו, כשאתם בעצם באים ומתקדמים למסלול של הייעוד שלכם, אתם מקבלים סימנים מלמעלה, שוואלה, אתם בכיוון. אתם רואים פתאום איך הדברים נפתחים לכם. אתם רואים פתאום איך הדברים זורמים לכם. אני יכול להגיד לכם בנימה אישית, אוקיי, שכשאני הגעתי לסלקום ואז פיטרו אותי, כי אני הורדתי רגל מהגז, כי היה לי איזו הצעה מאיזה מנטור שרצה שאני אתחיל לעבוד איתו, וואלה, הייתי מאוד מבסוט, ואז ביום שפיטרו אותי, זה היום שבו ללא שיווק קיבלתי את המתאמן הראשון שלי, אחרי יומיים קיבלתי עוד מתאמן בלי שיווק, איכשהו הגיע אליי ממישהו, מה זה איכשהו, אנחנו יודעים מקרה, זה הכל בהשגחה פרטית, חודש ראשון כבר הרווחתי 18,000 שקל, חודש שני 42,000 שקל, אני אומר לכם בלי שיווק ובלי כלום, למה? כי הקדוש וואו. ברוך הוא, כן, אני אומר לכם, משהו מטורף, משהו פסיכי, יש לי גם את כל ההודעות האלה להראות לכם, ביום של השימוע קיבלתי הודעה ממישהו שהוא המתאמן הראשון שלי, אז אני לא מבטיח לכם שלכולם יהיה כאלה ניסים, אני יכול להבטיח לכם אבל שמתאמנים שלי שהדרכתי אותם, אמרתי להם, תדעו לכם שברגע שאתם תיכנסו לייעוד שלכם, הקדוש ברוך הוא חייב להראות לבן שלו או לבת שלו, שהנה, אני חייב להראות לכם איזה סימן מטורף עכשיו, שתבינו שוואלה, עכשיו נכנסתם למסלול, אז הוא חייב להביא לכם פה איזה פרס, מה שנקרא. תזכרו, בחיים יש או שיעורים או פרסים. עכשיו, אם אתם מתקדמים לייעוד, אתם מקבלים פרסים, הנה, כמו עבדכם הנאמן, עניינים. ברגע שאתם סוטים מהמסלול, דמיינו עכשיו שזה מה שנקרא ממש, ממש דרך, אז מה יש פה? יש פה נתיב מקווקו. פה הקדוש ברוך הוא מתחיל לשלוח לכם אתגרים. מתחיל להביא לכם קצת כאפות, עניינים, שימועים, עניינים. אם אתם מקשיבים, אתם מתחילים להסתכל על הפרספקטיבה, על העולם, על המציאות, לא בעיניים של טבע, בעיניים שוואלה, הכל כאן בהשגחה פרטית. ואם מישהו עכשיו שולח לכם אתגרים ואתם מרגישים שהכל קשה, זה לא סתם. זה כי הוא רוצה שאתה תהיה פה, בייעוד שלך, ואתה תהיה מאושר, ואתה תהיה שמח, ואתה תהיה הבן אדם שמרוויח הכי טוב, וכיף לך ואתה מאושר. אבל הוא רואה שאתה בגלל פחדים, בגלל אתגרים, בגלל עניינים, אתה סוטה מהנתיב. אז הוא מנסה להחזיר אותך על ידי קושי, נכון? תזכרו את המשפט הזה, זה אחד המשפטים שהמורה שלי לימד אותי. מטרת האיסורים בעולם הם לא לייסר אותך, הם כדי ליישר אותך. לא לייסר אותך, ליישר אותך חזרה למסלול שלך. עכשיו אתה יכול לחזור למסלול על ידי חוכמה, או על ידי אתגרים וכאבים ופצצות ומחלות. אם הבנת את המסר שסטית מהנתיב פה, אחלה. חזרת למסלול, עבדת על עצמך, התקדמת לייעוד. אם לא הבנת, אחרי קו מקווקו, מה יש? פה כבר יש חומה, חבר'ה. פה כבר יש חומה, פה כבר יש אי תנועה בנוי. מה קורה כשאנחנו נכנסים באי תנועה? על היוסטור, פתאום פה אנשים באים, יש מחלות, יש אתגרים. כמו שאנחנו יודעים, הגוף שלנו בנוי ממים, ומים צורכים אנרגיה, אנרגיה של כעס מפתחת מחלות ועניינים. מוזמנים לראות את ניסוי המים המפורסם, מה קורה לבן אדם שכל הזמן בלחץ. לא עלינו התקפי לב,
דיבורים מוחיים, זה בגלל לחץ וחרדות, וזה נובע מעצבים, ועצבים נובעים, כמו שאמרנו, שבן אדם לא מממש את עצמו, אוקיי? אז תהיו ערניים בבקשה לפידבקים שאתם מקבלים מהיקום, במיוחד עכשיו אחרי שעבדכם הנאמן לימד אתכם את זה, הבורא יודע שלמדתם את זה, כבר אין דרך חזרה, מה שנקרא, נדפקתם לטוב ולרע. אז בעזרת השם ככה, תזכרו את המשל הזה, זה משהו שאני משתמש בו מאוד מאוד באימונים שלי, תפסיקו להסתכל על המציאות בצורה טבעית, תזכרו שהמציאות כאן היא ממש ממש בהשגחה פרטית, וממש הבורא רוצה לטובתכם, ואין רע יורד מן השמיים, ואם הדברים עובדים לכם קשה מדי, זה אומר שהבורא מנסה לעורר אתכם ואתם לא מבינים, כדאי לכם להתעורר עכשיו מאשר מאוחר יותר. מהמם. יופי. תגידו לי האם המשל היה טוב, והאם אני אצייר סבבה או שאני על הפנים. אשמח לפידבק. מצוין, מצוין. מהמם. מעולה. המסר מועבר טוב. פיקאסו אתם אומרים, אה? איי איי איי. טוב, בסדר, השתבח שמו. יופי. אז, שאלה מספר אחת אני רוצה שתשאלו את עצמכם, זה איזה כישרון טבעי יש לכם, איזה דבר מולד, איזה יכולת אה, מולדת בהדגשה מולדת, קו אדום על המולד, יש לכם, אנשים מתייעצים איתכם על זה כל הזמן, פונים אליכם, אתם הכתובת בסביבה, במשפחה, תרשמו 3 דברים, לרוב זה יכול להיות דבר אחד חזק, או כמה דברים, לרוב זה דבר אחד ממש ממש חזק, אוקיי? יופי. שלב ראשון מובן? כן. כן. יופי. כן. איזה כיף. איזה תותחים אתם. שלב שני, חברים יקרים ואהובים, הכמיהה הפנימית. שימו לב, הייעוד שלכם חייב להיות משהו שאתם נהנים בו. משהו שאתם נהנים בו. איך כתוב בשער הביטחון המבואר למי שמכיר? הבוטח בהשם בוחר לו במלאכה שהוא אוהב. עכשיו, אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא ורבנו בחיי, הגאון העליון הזה, לא סתם בוחר במילים. המילה מלאכה מורכבת מהמילה מלאך. המילה עבודה מורכבת מהמילה עבד. עבדכם הנאמן יושב פה ב9 בערב אחרי 5 סשנים היום, ותראו באיזה אנרגיה ורעננות. אני יכול להגיד לכם שאחרי כל פגישה שאני עושה אני מרגיש יותר רענן ממה שהייתי קודם. אני מרגיש יותר חי. כלומר, הגוף עייף, כן, הגוף עייף. אבל הנשמה שלי פורחת. אני יושן וכיף לי, כיף לי לקום בבוקר. אני יוצא לחופשה עם אשתי בעזרת השם שבוע הבא, וואלה, יותר מ3-4 ימים, תדעו לכם, אני מתגעגע למתאמנים שלי, זה משפחה שלי, זה כיף לי, מה שנקרא. אז מה הקדוש ברוך שבוע הוא, הבא? אני צריכה אותה. הילד לא נורא, את תהיי חזקה, הילד זה מתאמנת של אשתי, ברוך השם. אוקיי, אז ככה, בואו נמשיך. יש פה גם כמה מתאמנים יקרים שלי שאני מאוד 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 אוהב, אוקיי? אז ככה, אני ממשיך איתכם. סליחה, יש לי קשב וריכוז, פשוט אני עשיתי טעות ואני נעלתי את הכניסה לזום, אני צריך כל פעם לאשר, אז כל פעם שמישהו מתחבר זה עושה לי זום, זה עושה לי מה שנקרא התראה. יופי. אז אמרנו מפתח ראשון זה כישרון, זה משהו טבעי שיש לכם בו ממש ממש הצלחה, מעל הממוצע, אתם ממש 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 מה שנקרא טובים בו בצורה מולדת. אחלה. המפתח השני למציאת הייעוד זה ההבנה שהבורא יתברך רוצה שאתם תהיו מאושרים, שאתם תהיו שמחים, שלא תעשו דברים בכוח, שיהיה לכם בו מה שנקרא כל הזמן חשק לעשות את זה. אז אני רוצה שתחשבו, איזה דבר אתם עושים שכשאתם עושים אותו, שימו לב, אתם שוכחים מהזמן. אתם שוכחים מהזמן, וואלה, מה זה, אני יושב עכשיו עם חבר מייעץ לו, עבר 3 שעות, לא שמתי לב לזמן, איך אומרים? הזמן עובר שנהנים. עכשיו, אוי ואבוי לכם אם אתם מרגישים שאתם יוצאים לחופשה, ואתם בורחים מהשגרה שלכם. סליחה, איך קוראים לזאתי שלומדת באילמה? ברח לי, מחילה. מיטל, מיטל. ביתל היקרה, הרב השאר הוציא סרטון, מה זה התחברתי אליו שבוע שעבר. הוא אמר שבן אדם צריך להיות שמח בתוך השעבוד. זה אומר שבן אדם, אם הוא מרגיש שהוא בורח מהמציאות שלו, הוא כל כך משתוקק לצאת לחופשות, תדע לך שאתה חי בגיהנום פה, עלי אדמות. אתה חי פה בגיהנום, כי אתה כל היום בשגרה שאתה רוצה לברוח ממנה, אתה מחפש איפה לעקוץ. אגב, זה מה שהיה לי בסלקום. כל היום הייתי מחפש איפה לעקוץ, איפה לבטל התקנות, איפה לברוח לבית. ווואלה, כאילו, זה לא אמור להיות ככה, חברים. אנחנו אמורים להיכנס למשבצת שלנו, להיות כמו דג שמרגיש במים שלו, אוקיי? אז השאלה השנייה שאתם צריכים לשאול אתכם, מה הייתם עושים בלי כסף? דמיינו עכשיו שאתם מאורגנים כלכלית, עד סוף 120, לא צריכים לעבוד, אבל מה שנקרא, אנחנו יודעים שיהודי לא יוצא לפנסיה, נכון? זה הוראה מהרבי מלובביץ', יהודי לא יוצא לפנסיה אף פעם, כי הוא צריך להיות משמעותי, ולא באנו לעולם הזה לשחק ישבש, אוקיי? אז
אנחנו רוצים שאתם תהיו הבנתי. מאושרים, תהיו שמחים, ואתם צריכים להיות בעשייה. שבן אדם בעשייה, שבן אדם מרגיש שהוא מוציא מהכוח אל הפועל את כוחות נפשו, שם הוא מרגיש משמעותי, הוא מרגיש שאם הוא לא היה, אוי אוי אוי, וואלה, מה שנקרא, אנשים מאוד נדפקים. אז אני רוצה שתשאלו את עצמכם, קודם כל, מה הייתם עושים אם לא הייתם צריכים, מה שנקרא, לדאוג לכסף עד סוף ימיכם? איזה תחביבים יש לכם שאתם ממש ממש טובים בהם? איזה דבר יש לכם בו מלא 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 רעיונות? כמעיין המתגבר. איך אשתי אומרת לי, אשתי גם מטפלת כפרה עליה, היא הכניסה אותי לתחום, אוקיי? היא כל הזמן אומרת לי, שמע, אני ישנה בלילה, אני קמה עם רעיון. אני מתארגנת, אני מקלחת, אני קמה עם רעיון. כל היום, וואלה, גם אני, כל הזמן, וואלה, אני אעשה לך, הנה, פתאום, הנה, איך הגעתי להרצאה הזאת איתכם? ישבתי עם עצמי, ווואלה, אמרתי, יאיר, למה אתה כזה אגואיסט? תפקיד ערך בעולם. מה, אתה לא סומך על הקדוש ברוך הוא שיביא לך את הפרנסה שלך? אפילו שזה אימון, אני עכשיו מוכר את האימון הזה ב-700 שקל, תדעו לכם. אמרתי, בואנה, אני מפקיד ערך בעולם, אם בן אדם צריך להיות אצלי, הוא יהיה אצלי, בא לי עכשיו להשפיע, בא לי למקסם, אני עוד שנייה כבר מגיע למצב שאני לא יכול לקבל תהליכים אישיים עוד שנייה, ברוך השם מהסיבות הטובות, כי אני כבר מלא. אז אני צריך לעבור ל-one to many, אמרתי, יאללה, אני אתן עכשיו לכמה שיותר אנשים שיהנו, חברים שלי, יהודים יתברך, שיהנו מהשפע הזה, אוקיי? אז פתאום בא לי הרעיון הזה, והחלטתי שאני מיישם אותו, אוקיי? מה שנקרא, אין את הקולות, אין את הפחדים של מה יגידו, של זה. אני זוכר, עשיתי וובינר ראשון פעם, תקשיבו, אני הזעתי את הנשמה, גמרתי איזה 2 קנקנים, ו... והיה לי מלחיץ. ועכשיו נראה לי אתם רואים איך אני נהנה איתכם, וכיף לי. ו... וזהו, אז השאלה השנייה, זה, אני רוצה שתקדישו שנייה מחשבה. אוקיי, אגב, מי כאן עם דף ועט, ומי שלא, שבבקשה שיצא מהזום, הוא לא רציני, הוא לא רוצה באמת את הייעוד שלו. האם יש כאן מישהו שהוא עם דף? אני כותב בטלפון. אני כן, גם טלפון אני עם עובד, דף ועט. כותבת בדף, כן. יש היתר הלכתי, כמו שהרב שירי אומר, אין בעיה. אבל תכתבו, חברים, באמת, אני אומר לכם, זה ידע ששווה זהב. מה הייתם עושים בלי לקבל כסף, אוקיי? זה השלב השני. עכשיו, מי כאן אמיץ בשביל להגיד לי מה השלב הראשון ומה השלב השני? אני רוצה לראות שאתם אוחזים איתי, שאני לא מדבר מהר מדי ומבלבל לכם את הראש. מי כאן מתנדב להיות אמיץ? להגיד לי מה עם שתי מה השלבים? הכישרון, מה הכישרון? מה הכישרון הטבעי שלך, ומה היית כן, עושה גם בלי לקבל כסף? יפה. מה הכמיהה הפנימית שלך? יפה, יפה, משתבח שמו לעד. איך אנחנו יודעים את הדברים האלה? אמרנו לגבי הכישרון, משהו שכולם מתייעצים איתך, משהו שאתה טוב בו בצורה קיצונית, בצורה מולדת. לא סתם הקדוש ברוך הוא פינק אותך בכזאת מתנה, מה שנקרא. אגב, אני אגיד לכם גם עוד משהו, יש ספר שאני מאוד מאוד אוהב, הוא נקרא אה, משהו מיליונר, אבל יש כל כך הרבה ספרים עם המילה מיליונר, אני לא זוכר, אני זוכר. סודות של מיליונרים. בעצם הסביבה המערבית, מה שנקרא משרד החינוך, שאני מאוד לא מחובר אליו ברמה האישית, לימד אותנו לקחת את התכונות החלשות שלנו ולהשקיע בהן. איזה טיפשות זאת. דמיינו לכם סביבה, שבה כל בן אדם לוקח את מה שהוא מצוין בו והופך בו להיות מאסטר. ואז הסביבה שלנו תהיה מורכבת רק ממאסטרים שנהנים ממה שהם עושים והם הכי טובים בתחום שלהם. דמיינו איך הסביבה הייתה נראית, אוקיי? אבל מה האנשים עושים? לוקחים את מה שהם לא טובים בהם ומשקיעים שם 7 שנים כדי להצליח להיות מה שנקרא לסמן וי. באמת טיפשות, טיפשות, אוקיי? אני פורק איתי את מה שנקרא את התסכול שלי איתכם ביחד. אז הנה, כל הזמן אנשים מצטרפים, אתם רואים מה זה? אוקיי, מעולה. בואו נתקדם, חברים יקרים. צעד ראשון, כישרון טבעי. צעד שני, כמיהה, אוקיי? אז תרשמו טוב טוב את השאלות האלו, בסוף אנחנו נחבר את זה מה שנקרא לדבר אחד שלם, לפאזל אחד שלם, אוקיי? הנה קחו כאן צעד ראשון, תקדישו שעה בשבוע לפעילות שאתם ממש אוהבים, רוב האנשים זונחים את זה, לא משקיעים בתחביבים שלהם, לא משקיעים בדברים שממלאים אותם, אוי ואי ואי, אתם תהיו מרוקנים ואז תיכנסו לדיכאון. אוקיי, מדבר איתכם כמאמן שהיה בדיכאון פעמיים, היה לי פעם אחת, לא יצאתי מהמיטה חצי שנה, תדעו לכם, מדבר מבשרי, והיה עוד פעם אחת גם עם התרסקות מאוד אדירה. אז תמלאו את הנפש שלכם, תמלאו את המצברים שלכם, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, מפתח שלישי חברים, קופצים לדרך, מפתח שלישי, הפאזל השלישי. אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא הטמיע לכם בנפש כאב. מה זה אומר כאב? אני שואל אתכם עכשיו שאלה, איזה כאב אתם רואים בעולם בצורה קיצונית? אוקיי? זה אומר
שאם אני עכשיו יוצא לדייט עם אשתי היקרה והצדיקה, שתחיה, אני עכשיו אראה בן אדם ממש מתוסכל, או ממש מאותגר, או ממש, אני לא יודע, ממש אני אראה שיושב עליו איזה מעמסה, אני אעצור הכל, ואני אשאל אותו, אחי היקר, או אחותי היקרה, מה קרה? גם אם אני לא מכיר אותו, אגב, אוי. אתם מסכימים לספר לכם איזה מיני סיפור קטן? משהו מרגש איך הגעתי לתחום שלי? כן, בטח. יופי, שמעו, אני ככה הכרתי את אשתי, יצאנו לדייט בחוף 4 על 4, אנחנו חוזרים בתשובה, אז ישבנו שם בחוף, הייתי אז בסלקום, בכלל לא הכרתי את עולם ההתפתחות האישית, היא הכירה לי את העולם, תראו איזה השגחה פרטית, ואיזה דבר מעניין, אני יושב שם, וכמו שאמרתי לכם, הכאב שמניע אותי זה אנשים שהם מתוסכלים, אני רואה שם את המלצר שמגיש לי תה שייק של תות בננה, כולי מבסוט על החיים שלי, יושב עם אשתי היפה, שאז היינו רק ידידים, זה היה כזה דייט ראשוני, ואני רואה אותו מה זה מתוסכל, כאילו שבור, גמור, הבן אדם מבואס על החיים שלו. אמרתי לו, גבר, מה קרה? תגיד לי, מה יש לך את הפרצוף תשעה באב? כאילו, כמים הפנים לפנים, לא בקטע מה שנקרא פולשני. והוא אומר לי, שמע, אני שונא את העבודה שלי, אני זה, אני לא יכול, אני מרגיש שאני מבזבז פה את הזמן שלי, ואיזה באסה, וכואב לי, והמעסיק, וזה, זוכרים מה אמרתי לכם? שבן אדם מתוסכל, וכולו מועק, ועניינים, ויש לי צרות בגלל זה עם חברה שלי. אמרתי לו, מה אתה רוצה לעשות? יאללה, טה, חבר'ה, תוך רבע שעה יצאתי איתו לתוכנית פעולה, החלפתי איתו טלפון, בכלל לא הייתי בתחום. אבל סתם כי לא יכלתי להתעלם מהכאב הזה, זה חרה לי בנשמה. אגב, אז הנה, למה אני עושה לכם את הזום הזה? כי הכאב שלי, אחד מהכאבים הכי גדולים שלי, זה שיש אנשים שלא מממשים את עצמם. מי שמכיר את הלוגו שלי, זה כולנו נועדנו לגדולות. אני באמת מאמין בזה, בכל רמה חברה, אוקיי? אז הבן אדם מתקשר אליי למחרת, אומר לי, שמע, אחי היקר, הייתי אצל כמה מטפלים, עכשיו אני בכלל לא מטפל, אני כלום, אני מה שנקרא, לא למדתי כלום עוד. אני בכלל לא מכיר את עולם ההתפתחות האישית, אבל זה כישרון טבעי שיש לי, זוכרים? הוא אמר לי, וואלה, נרשמתי, התפטרתי מהעבודה, קיבלו אותי לעבודה מטורפת, שכר פי 3, בדיוק במה שאני אוהב. למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכישרון, טה, אתם מבינים? אז אני רוצה שתשאלו את עצמכם, חבר'ה, איזה שינוי אתם רוצים לראות בעולם? מה אתם לא יכולים להעביר לסדר היום? איזה קושי קיצוני, איזה קושי אתם רואים בעולם שמחרפן אתכם, שאתם יכולים לבטל הכל עכשיו, העיקר כדי לפתור אותו. זה דבר שאתם לא יכולים להעביר לסדר היום, אוקיי? מישהו רוצה לשתף פה איזה כאב שהוא רואה בעולם שככה באמת מאתגר אותו, שוואלה, הוא אומר, וואלה, זה משהו מחרפן? לי קשה לראות אנשים שסובלים בנפש, בגלל דברים שאני עברתי, אז קשה לי לראות את זה. תזכרי מה שאמרת, איזה מהמם זה שאת אומרת את זה, דברים שסובלים בנפש. אגב, ומה את עושה בחיים? כרגע אני לא עובדת, אני לומדת, אמרתי לך, באלימה, רפואת הנפש בדרך היהדות, כן. ואני לא יודעת אם אני אעסוק בזה או לא, אני ככה מי מתלבטת. שואל אותך? אם זה מה שאת אוהבת, ואת לא יכולה להתעלם מהכאב הזה, מה זה סתם? את יודעת כמה אנשים סובלים בנפש יש, שזה לא מעניין אותם? כאילו זה כואב, את יודעת, לכל אחד יש את ה... כי אנחנו יהודים, אנחנו רחמנים בני רחמנים, השתבח המלך. אבל בוא נגיד שאם אני יודע נגיד עכשיו אני אראה, לא יודע, וואלה, אני אראה כלב משוטט ברחוב שהוא קצת חולה, יכאב לי, אבל אני ממשיך הלאה, הכל בסדר, כאילו, זה לא יהרוג אותי, ויש בן אדם, יעצור, ומה שנקרא, הוא לא יכול, זה בוער בו. מזכיר לי עכשיו שהיה לי יונה שהתרסקה לי לפני שנה למרפסת. לקח לי חצי שעה להרים אותה, כי פחדתי להרים את היונה. לא משנה, אתם רואים מה זה קשב וריכוז? לא משנה. בקיצור, אז מיטל היקרה, אם זה גם מתחבר, אגב, עצם זה שאת לומדת באילמה, את מדעי הנפש, זה אומר שיש לך כמיהה לזה, זה אומר שהיית עושה את זה כל הזמן, וזה אומר שיש לך כי אני לא, כנראה, כי גם אני עברתי בעצמי דברים נפשיים מאוד לא פשוטים. חכי, וואלה, את, את תראי שזה בדיוק הסעיף הבא, זה הסעיף האחרון, זה המפתח האחרון, ואת תביני, יקירתי, שעד שאת לא, אם לא תעסקי בזה אחרי החבר'ה, הנה אתם כולכם עדים שלי, אם קוראים למיטל מחר משהו, זה באשמתה, היא עכשיו נחשפה למידע הזה, זהו, הקדוש ברוך הוא עכשיו יודע שאת מודעת על אחריותך המלאה. אז בקיצור, ככה טוב ככה לשמוע שזה כאב שמניע אותך. רותם, אני אשמח לשמוע מה הכאב כן. שלך. איזה כאב אתה מחרפן אותך? איזה כאב אתה רואה בעולם
שמשגע אותך, כאב שחורה לך בעצמות. אותו דבר כאב כמו של כמו של מיטל. גם כאב שאני, לראות אנשים מתוסכלים, לראות אנשים שקשה להם, שהם קשה להם לפתור בעיות מנטליות בעצמם, והם תקועים באיזה מקום מסוים כבר הרבה שנים. מהמם, מהמם, זה, מהמם, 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 חברים יקרים. אז עכשיו, אחרי שהרמתם לעבדכם הנאמן פה להנחתה, איזה כיף לראות מה המפתח הבא. מישהו רוצה לנחש לפני שאני מעביר מה המפתח הבא? מה עבר עד עליך בחיים? דברים אין לנו אותם. אה? עד שאנחנו לא חווים על בשרנו את הדברים, אין לנו אותם. טוב, מוכנים? יאללה, תנו לי כאן תופים, בבקשה, 3, 4. אנחנו עוברים לסעיף האחרון. הכישלונות שלך עם המתנה שלך בהשגחה פרטית, חברים יקרים. כפי שאני אומר למתאמנים שלי, אני המאמן עם הכי פחות דיסטנס עלי אדמות. מה זה אומר פחות דיסטנס? יש יראת כבוד, ברוך השם, המתאמנים שאתם מכבדים אותי, חבל על הזמן, ואני מאוד מעריך אותם, והם מעריכים אותי. אמ, אבל תזכרו את המשפט הזה, כל הטראומות שלכם, המילה טראומה, השפה העברית היא שפה יפהפייה. המילה טראומה מורכבת מהמילים טרם אור. טרם אור, כלומר, הקדוש ברוך הוא בהשגחה פרטית הביא לכם קשיים ואתגרים, שאתם על בשרכם, מה שנקרא, יכאב לכם כאבי מוות, אבל מה יקרה? אתם בסוף תלמדו תובנות. אתם תעברו את הקושי הזה בעזרת השם יתברך, בין אם זה לבד, בין אם זה על ידי מטפלים ואימונים, whatever, למדתם את התובנה על עצמכם, אתם מכירים את התסכול. כלומר, שיהיה לכם שם את הבן אדם, הקדוש ברוך הוא ישלח אליכם, על ידי חוק המראות של הבעל שם טוב הקדוש, הוא ישלח אליכם אנשים שעברו בדיוק את מה שאתם עוברים. בול. עכשיו, יותר מכל הכלים והארסנל כלים המטורף שיש לי ב-200,000 שקל, הארסנל כלים של הדברים שאני למדתי על בשרי, אין יותר חזק מזה. זה אומר שאם רותם יודע מה זה להרגיש שהוא לא מממש את עצמו, ומיטל יודעת מה זה להיות עם קושי נפשי בגלל עם דברים החיים שהיא עברה בחיים, ויאיר כהן שעבר מה שנקרא שעבר משבר והיה בדיכאון חצי שנה מהמיטה, שממנהיג החברים מגיע למצב שהוא לא מצליח לדבר. אתם מדמיינים אותי, אתם רואים כמה אני מדבר? לא יכלתי לדבר, לא הצלחתי. המוח שלי היה בלוק נעול חסום, לא מצליח לדבר חצי שנה במיטה, העליתי 20 קילו, מה שנקרא על הפנים קטסטרופה, שבור, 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 מה שנקרא, למה השם עשה לי את זה? הוא שונא אותי? לא. לא. למה? כי הוא יודע שהייעוד שלי זה לעזור לאנשים. עכשיו, עם כל הכבוד, ויש כבוד, יש לעזור לאנשים בצורה מקצועית, ויש לעזור לאנשים בצורה מקצועית, אבל שאתה יודע מה הם עוברים. שאתה יודע מה הם עוברים, ויש לך את הפתרון מהחיים שלך. בוא'נה, איזה נוסחה קטלנית זאת. יש יותר מכל הכלים, והייתי אצל כל המנטורים שאתם רוצים בארץ. מי שעוקב אחריי ברשתות יודע שהייתי אצל כולם. הקדוש ברוך הוא ישלח לכם בהשגחה פרטית אנשים שעברו בדיוק את מה שאתם עברתם. אני יודע מה זה לקום כל בוקר לעבודה שאתה לא אוהב. אני יודע. אני יודע מה זה שהבוס מתקשר אליך ומנג'ס לך. אני יודע מה זה להרוויח 30, 40, 50, 60 שקל לשעה. ואני לא יודע היום באמת איך זה אפשרי. אני לא יודע, זה לא מסתדר לי. אני מרוויח פי 10 מזה, וגם היום מה שנקרא, אשתי נולד לנו בן לפני חודש וחצי, ובואנה, יוצא לי איזה 25,000 שקל כל חודש, ואני לא כזה מתפרע. אוקיי? זה המון, כן, אבל לא ניכנס לחישובים הכלכליים, כן? אבל עדיין, בוא'נה, מי הביא לכם את הכישלונות שלכם? מי הביא לכם את האתגרים שלכם? מי הביא לכם את התסכולים שלכם? מי? למה? הבורא, בהשגחה פרטית, כדי שתלמדו את התובנות האלה על בשרכם. ושאתם, חברים יקרים, תסתכלו בלבן של העיניים לאתגרים, לפחדים, לכישלונות, לחסמים, תפתרו אותם עם עצמכם, אתם תהפכו להיות הכלי שיודע להעביר את התובנות שלכם הלאה. כי אז בהשגחה פרטית, הקדוש ברוך הוא ישלח לכם עוד אותה. תדעו לכם, אתם יודעים כמה פעמים קרה לי בקליניקה, שאנשים שהגיעו אליי על משבר שאני חוויתי כמה חודשים, באים אליי ואני שומע אותם מדברים ואני תופס את הראש, וזה כל פעם קורה לי. אני שומע אותם אומרים ומתארים את הכאב שלהם שהתחיל ממש לפני רגע או לפני יום, ואני אומר, בוא'נה, זה בדיוק מה שאני עברתי כמה חודשים. ואז אני בא, הוא מספר לי כולו מבואס וזה, אני כבר הייתי על זה בדיכאון, חצי שנה, אני הייתי פי 100 יותר ממנו נמוך. שם בדיוק במצב הזה, כי לי לא היה את הפתרון, ואני יושב מבסוט על החיים שלי, אומר לו, סיימת?
הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, תשמע, עבדך הנאמן עבר בדיוק את מה שאתה עברת. עכשיו, קודם כל, איזה הנחת רווחה יש לו? כי אתם יודעים מה הכאב הכי גדול של אנשים? אנשים פשוט לא חיים מבינים בעולם אותם. הפרטי שלהם. אנשים מרגישים שכשהם במצוקה או בקושי נפשי, הם היחידים בעולם שסרוטים, הם מרגישים שהם היחידים בעולם שרק הם עוברים את זה, רק הם לא מממשים את עצמם, רק להם יש קושי נפשי, רק להם יש טראומה, רק להם... אין, רק אנחנו, אין, מה שנקרא אגואיסטים מלידה. איך אומרים, אין אדם רואה ניגי עצמו, אבל בקטע הזה, האדם רואה רק ניגי עצמו. וואלה, וואלה, אני אמציא כאן איזה ציטוט. וואלה, אבל באמת, בן אדם חושב שרק הוא יש לו את הכאבים האלו. פתאום שבא יאיר כהן, אומר לו, שמע, אני עברתי את זה, אחי. פתאום אני משתף אותו גם. בואנה, איזה כיף. עכשיו, אני עברתי את זה, גם קח את המתכון, תראה מה עשיתי. טק, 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 טק. איך רבי נחמן אומר, איזה שמחה כהתרת הספקות. הבן אדם פתאום קולט, קודם כל שהכל בסדר שהוא יצא מזה, כי כשאתה בתוך המערה השחורה אתה מרגיש שזהו, אתה אבוד. ככה אני הרגשתי שהייתי למטה. אמרתי, זהו, היה תקופה יפה בחיים, אני גמור. אני תודה לא עושה, אין יותר יאיר, אין יותר מנהיגות, אין יותר לידרשיפ. כלום, הכל גמור. ופתאום שאתם, מהתובנות שלכם, על סמך הכלים המקצועיים שכמובן תלמדו, כי צריך להיות מקצוען, כן? אה, אבל יותר מכל תעודות ומכל הסמכות, תדעו לכם שיש לכם את ההסמכה שבורא עולם העביר לכם עם הטראומות האישיות שלכם, חברים יקרים. ותדעו לכם שאנשים, אני עד היום ליוויתי מאות אנשים. אני יכול אולי להגיד שאולי 0.5% שאל אותי אם יש לי תעודה, אתם רואים שיש לי כאן הרבה תעודות, רואים? סבבה? הרבה תעודות, אף אחד לא מעניין אותו. הרי מה זה היום שיווק אותנטי ברשתות? שיווק אותנטי זה, אני אומר, היה לי אתגר, היה לי קושי, צמחתי ממנו. ואני מסביר גם איך, היה לי עוד אתגר, צמחתי ממנו, היה לי עוד... פתאום הבן אדם בא, הוא אומר, בואנה, הוא עבר בדיוק את מה שאני עברתי. אז הבורא טק, שוב, שולח אותו אליכם, אתם גם מרוויחים בערך פי 10 ממה שאתם מרוויחים היום, כי היום עצמאי מרוויח במינימום, אם מינימום זה 30, אז עצמאי, אני בתחילת הדרך, נגיד מרוויח 300 שקל בממוצע. נגיד, אני אומר נמוך, בסדר? אז זה כבר פי 10, וגם דמיינו שנייה עכשיו. שאתם עכשיו יושבים, בכיסא ככה, כמוני, בן אדם מולכם יושב ומספר לכם את הקושי שאתם עברתם, ואתם מבסוטים על החיים שלכם, כי עברתם בדיוק את אותו קושי, אז אתם יודעים בדיוק איך להעביר לו את המסר. איזה תענוג, איזה עונג, איזה מתנה. וואלה, אני לא אשכח, אני במתאמן ראשון השני שני שלי, לא ישנתי בלילה, אני לא אשכח. וואלה, אני כאילו, ממצב שאני עובד בסלקום כמו חמור, יושב בקליניקה עם חליפה מכובדת, סבבה? וואלה מסופר. אז הייתי עף על עצמי, הייתי בתל אביב, הזכרתי משרד מול הים. באמת, מה שנקרא, כאילו באמת, אבל כאילו, באמת, וואלה, זה היה, הייתי מקבל אז גם בתל אביב. אה, רותם, אתה עוקב אחרי הרבה זמן, אתה זוכר כמה פגישות הייתי עושה בתל אביב? מה זה? כן, אני זוכר. כן, יש לי פה גם עוד מתאמן, לא יודע אם הוא פה. מור, אתה פה? לא יודע אם הוא פה. אם הוא פה שיזדהה, אם הוא לא, אז לא, נמשיך. לא משנה, קיצור הייתי עושה הרבה פגישות בתל אביב, ועניינים, ואתם לא מבינים איזה אושר ותענוג זה באמת ללוות אנשים ככה. באמת, זה הדבר הכי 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 מדהים. אוקיי? אז בעצם המתנות שלכם, זה מתנות מהדרך הקשה, כלומר משברים, טעויות שלימדו אתכם חמלה ונתנו לכם כלים לעזור לאחרים, זה הדבר הכי חשוב. אוקיי? פיטורים שקרבו אותי לקריירה כעצמאי, הנה, עבדכם הנאמן, פיטורים בחיים, אני עוד שנייה קבלתי שם שבץ, אני לא אשכח איזה פחד זה היה פתאום להיות, אני הייתי בן 21, היה לי רכב צמוד, 8,000 שקל נטו, וואלה תענוג, מה צריך יותר מזה שאתה בן 21 רווק? אוטו צמוד, 8,000 שקל, אתה מבסוט על החיים שלך, אבל לא היה הגשמה עצמית. משבר זוגי, תדעו לכם, אני ואשתי משתפים, הנה, איילת השחר, את פה? לא יודע, כנראה יצא. קיצור, מתאמנים שלי גם יעידו, אני כל הזמן משתף את האתגרים שיש לי, גם אשתי, אנחנו משתפים מתוך התובנות של הזוגיות שיש לנו. אנחנו, אנחנו מבינים שאני בן אדם לא פרטי, אני בן אדם ציבורי, אין אצלי בושה. אני לא מתבייש לבוא ולהגיד מה שנקרא את האתגרים שלי, את הקשיים שלי, את הפחדים שלי, את הספקות שלי. אני בא ואומר הכל, בלי פילטרים. הרי מה הסיבה שבן אדם לא מצליח להגשים את עצמו? כי הוא כל הזמן חושב מה יגידו עליי, מה יחשבו עליי, איך יצחקו עליי. זה מה שנקרא, מה שאנשים מפחדים לעשות. אתם מסכימים איתי?
100%. אני חושב, בואנה, המשפחה שלו פתאום תגיד, בואנה, מה, אתה חי בסרט? למה מי אתה שתלמד אנשים? וואלה, אני לא אשכח, שנה ראשונה איך אבא שלי צחק, מי, מה, יש אנשים שיבואו וישלמו? ישלמו לך כסף? או לשמוע אותך? 500, 600, 700 שקל לשעה? איפה? והיום, אתם יודעים איך הוא גאה בי? היום יש אצלי גם אנשי משפחה שאצלי בטיפולים, בני דודים, עניינים, מה שנקרא, חבל על הזמן, ואני גם לא עושה להם הנחות. אבל לא משנה, באמת, וואלה, תענוג. אוקיי? אז אני רוצה שתשאלו את עצמכם, איזה קושי ייצב אתכם? ואיך אתם יכולים להפוך את הקושי הזה למתנה? אם וואו. אתם תסתכלו פתאום מעיניים של בואנה, הקשיים שלי זה המתנות שלי, הפחדים הכי עמוקים שלי זה המתנות שלי, ויכול להיות גם, אני אומר לכם, שאתם עכשיו בעיצומו של הקושי. אתם עכשיו בשיא הפחד שלכם, אתם עכשיו בתקופה הכי מאתגרת בחיים שלכם. אבל עכשיו, אם אתם תלכו ותפתרו את הקושי הזה על ידי איש מקצוע טוב ואיכותי, לא משנה מה הקושי שלכם, ואתם תפתרו את זה, עברתם רמה, יש לכם את התובנות בידיים, אני מכשיר אתכם להעביר את התוכן הזה הלאה. יש לכם שיעור פרטי שקיבלתם מהבורא, מהמנטור הראשי, בורא העולם משתבח שמו לעד. יותר טוב מכולם. סבבה? אז תחפשו קושי או טראומה שעברתם, והיום אתם מבינים למה היא טוב לכם. האם יש כאן מישהו, אחרי שאני, מה שנקרא, אני פשוט חייב לשתות, שרוצה לשתף בקושי, אתגר או טראומה, שרוצה לשתף באומץ, על איך היום זה עוזר לו בייעוד שלו, או עכשיו, איך הוא מבין שזה בא אליו לטובה. יאיר יאלוף, איזה מלך אתה, אחי. היי, קירוס, מה העניינים, אחי קו? הצצת פה בגדול, אחי, אתה מעורר בי השראה, כל הכבוד. אוהב אותך. אתה רוצה לשתף? רוצה לשתף? אני אספר לך בקצרה ממש. ספר לכולם, לכולם. אני אספר לכם בקצרה. כשאני הייתי קטן, הייתי נראה הילד הכי יפה בשכונה, הכי טוב, הכי מתוק, הכי אהוב, וכולם רצו לשמור עליי, כולם רצו להגן עליי, ויום אחד משהו התהפך, ובמקום במקום משהו התהפך, באופן כזה איך אני אספר לכם את זה? אני משחק גולות בשכונה, ותוך כדי המשחק אני רואה שמרביצים לילד מהשכונה. אוקיי, אני משחק, ממשיך לשחק גולות. תוך כדי שהוא מקבל את המכות, אז הוא אומר להם, גם יקיר קראי. אני חושב שקראי זה כאילו משהו שהוא לא טוב, אז אני אומר להם, לא, אני לא קראי. ואז שואלים אותי, באיזה בית כנסת אתה מתפלל? אמרתי להם, בבית כנסת הזה. ואז אומרים לי, כן, אתה קראי. אז אותו אחד ששמר עליי בזמנו אומר לי, איך, אני לא שומר עליך יותר, לך מפה, אני לא שומר, איך, אתה לא שומר יותר, לך מפה. ואז כאילו שיחקתי אותה, כאילו, אוקיי, לא אכפת לי, לא, אל תשמור עליי, הכל בסדר. אני מנסה להמשיך לשחק גולות, היד שלי רועדת, כאילו, מה זה עכשיו, אני משחק עם הגולה? אני משחק עם הגולה, זורק אותה, תופס אותה בכיס, בא והולך כיוון הבית. אני אומר לעצמי, אוקיי, אני לא טוב, אבל אף אחד לא ידע מזה. אף אחד לא ידע מזה. אני הולך, אני לא מספר לאמא שלי, לא מספר לאבא שלי, אני מסתיר את זה מכל העולם, אבל אני יודע שאני לא טוב, אבל אף אחד לא ידע מזה. ועם ההרגשה הזאת, עם ההחלטה הזאת, אני הולך כל החיים שלי, וכלפי חוץ אני מראה שאני טוב. בקיצור, אני מספר לכם את זה עכשיו, אני כאילו חווה את זה מחדש, ממש. ואז אני קולט שכל החיים שלי, אני מראה איזושהי מעטפת שהיא יפה כלפי חוץ, אבל בתוך אני לא חווה את החיים, אני לא חווה את הטוב שבי, אני לא חווה את האהבה שיש בי, אני לא חווה את המתנות שהשם נתן לי, אני לא יכול לקבל הערכה כלפי הדברים הטובים האלה, ואני כאילו מנותק מעצמי. עד שבעצם קלטתי מי אני, והצלחתי להוריד את הקליפה הזאת, והצלחתי להבין שהשם שלי בהשגחה פרטית קוראים לי יקיר. התפקיד שלי זה לגלות את היקרות שבכל יהודי. זה האחריות שאני מקבל בעולם הזה. ובגלל וואו. שעברתי את המהלך הזה, אני הבנתי כמה אנשים זקוקים להכיר ביקרות שהשם נתן להם, היקרות האינסופית הזאת. וואו. וזה אינסופי, חברים, זה אינסופי. יישר כוח. וזה ממש בקצרה ממש, וזה משהו שליווה אותי ומלווה אותי עד עכשיו. ובעזרת השם, היקרות הזאת בדור שלנו זה נקרא משיח. הרבי אומר שמשיח צריך להתגלות עכשיו דרך כל יהודי. כל אחד מאיתנו יכול להיות הגואל של עם ישראל, ממש ככה. אז חבר'ה, אל תוותרו לעצמכם, תדעו שאתם, בכם תלוי הכל, כל אחד מכם, ונביא את הגאולה ביחד בעזרת השם. אמן, אמן. חבר'ה,
תודה לך, אני מוחא אלוף. כפיים אוקיי. באמת איך לגמרי. תודה, תודה. לאיזה שיתוף שאני מברך אמיץ, אתכם. תהפכו את השם העולם, ישמור אותך. נהיה בקשר. אמן, אמן. באמת אשריך, להתראות. באמת, מרגש. אז תודה, יש לי ערבית, אני הייתי נשאר איתכם פה עד הסוף, אבל יש לי ערבית, אז אני אוהב אתכם ממש ונהיה בקשר. ביי. אוהב אותך, יקיר, אז השם ישמור אותך. בקיצור, כן, אז הנה אתם רואים פה, אני בטוח עכשיו שהסיפור הזה הקפיץ לכם כל מיני, מבחינה אסוציאטיבית בנשמה שלכם, איפה הפחד הכי גדול שלו? איפה הקושי, איפה הטראומה, איפה האתגר שלו שלא פתור אצלו? אני יודע מה זה להיות במקום שאתה יודע שלא מעריכים אותך, במקום שאתה מבזבז את הזמן שלך. אני יודע מה זה להיות בדיכאון, אני יודע מה זה להיות להורים תחושים, אני יודע מה זה לחוות בגידה. אני חוויתי בגידה מהבת זוג הראשונה. אני יודע מה זה, אני יודע הרבה מאוד מאוד אתגרים. עכשיו, ברגע שאני הופך את המשקפיים שלי מלמה הבורא עשה לי את זה, לאיזה מתנה זאת עכשיו, נכון, כי אנחנו לא באנו לשחק פה גולות, כמו שיקיר אמר, אנחנו באנו לייעוד, באנו אדם לעמל יולד, ואף אחד לא שואל את מיטל אם היא רוצה לעשות את זה או לא רוצה לעשות את זה, או, או כל אחד, פשוט אני נופל עלייך כי את שיתפת, כן? אז, אז אף אחד לא שואל אתכם, אף אחד לא שואל אתכם, כי אתם לא יכולים להתעלם מזה, אתם מבינים? אז באמת, קחו עם עצמכם דף ועט, תרשמו את כל הטראומות, כל הקשיים, כל המשברים שעברתם בחייכם, איך הם, או אם פתרתם אותם, איך הם גרמו לכם לצמוח, ואיזה תובנות הסקתם משם, ואם לא פתרתם אותם, אז לאיזה בעל מקצוע אתם צריכים לפנות כמה שיותר מהר כדי לפתור אותם. למה? כי א', אתם, וואלה, אתם בטראומה, אתם באתגר, אז למה להמשיך לחיות בטראומה או באתגר? כמובן, אם אין לכם פתרון, אני מאוד מאמין שבן אדם יכול לפתור בעצמו, אבל עד גבול מסוים. ברגע שאתה רואה שאתה תקוע יותר מדי זמן בקושי מסוים, ישר עצור, שלוף ארנק, לך לאיש מקצוע טוב שאתה סומך עליו, שיחסוך לך את כל הזמן ואת כל הסב, ואת כל הכאב והכל מעלה והלאה. כי אם לא, אתה דופק את עצמך, ווואלה, אתה כאילו זה גם השלב הבא בייעוד. תפתור את זה, אחרי זה תוכל לתת את זה במתנה ארוזה ליהודי שתאמון בך. אתם מבינים? אז אם אנחנו מבינים, הפאזל של הייעוד שלנו, חברים יקרים, אהובים שלי, אם אנחנו מחברים, זה הכישרון הטבעי שלך, והכמיהה הפנימית שלך, הרעיונות שיש לך כמעיין המתגבר, זה הכאב שמניע אותך בעולם, הלקחים שיש לך מהכישלונות שלך, ולבסוף, מה שנקרא ייעוד. זה מה שמביא את הייעוד, אוקיי? סתם דוגמה, סתם, עזבו את הדוגמה הזה, אבל כישרון, יכולת להסביר דברים בצורה פשוטה, כמיהה, אהבה ליצירת תוכן, כאב, תסכול ממערכת החינוך, כישלון, פיטורים מתפקיד ניהולי. אז היה לי מתאמן שלקח את כל זה ויצר קורסים דיגיטליים למורים לשיפור הוראה, אוקיי? אז תיקחו טבלה, תרשמו את כל הארבע העמודות האלו. ברגע שתעשו הצלבת נתונים, חברים יקרים, אני בטוח שכבר קודם כל אחרי הזום הזה, התובנות מתחילות ליפול לכם, האסימונים נופלים לכם, אפילו שאתם על השתק אני שומע את זה. סבבה? אני פשוט יודע מה זה, וגם כי אני סומך על הכלים האלו. עוד פעם, זה מהתורה הקדושה, זה הכל בהשגחה פרטית. מי שהולך עם המציאות כאילו משהו כאן סתם, אכל אותה. חיים של סבל ומרור יהיו לו. ו... וזהו חברים, אני מאוד נהניתי איתכם. מי שרוצה לשתף ככה מה התובנות שהוא לקח, אני מאוד אשמח, זה גם נותן לי כוחות. ככה להמשיך ולעשות לכם בעזרת השם עוד דברים כאלה. מי שרוצה להתייעץ איתי בפרטי גם מוזמן באהבה. אבל אם יש כאן מישהו שרוצה לשתף גם מה הוא לקח מכאן, והאם יש כאן איזה חידוד שהוא יצא מכאן, הגיע במקום מסוים לפני הזום ויוצא עכשיו אחרת, אותי זה מאוד יחזק ואני מאוד אשמח. אתם לא חייבים. אני הבנתי שאני חייבת לעסוק בתחום הזה של הנפש, מה שאני לומדת, אבל מה זה? את היית קטועה? היית קטועה? מה הבנת? אמרתי, הבנתי שאני כנראה חייבת לעסוק בתחום הזה של הנפש, מה כן. שמושך אותי, אבל אני טובה בלנהל ואני טובה גם בללמד, אז יכול להיות שזה יהיה איזשהו שילוב של לאו דווקא רק לטפל, אלא אולי ברור. לנהל איזה מקום, או ללמד בתחום. תשמעי, את יצירה חד פעמית של הבורא יתברך, אוקיי? אני בגלל זה אומר, גם רבי נחמן, איך יניר יודע, רבי נחמן אסר על תלמידיו להיות שכירים. למה? מה זה יזם? יזם זה בן אדם שעושה מיקס מהאישיות שלו, מבין מה המתנה של היצירה שלו, שהיא חד פעמית בעולם, כי כמו מיטל, אין בעולם, שהיא צורה של כל
אירועים, חוויות, עניינים, אנשים, דברים שלמדת, הכל זה בתפירה אישית. אז אם את אומרת לנהל וזה, את צריכה להבין, נגיד, אם הכאב שלך זה שלאנשים יש כאבים נפשיים, וזה גם הכישרון שלך, כי אנשים מתייעצים איתך כל הזמן, כן, בעיקר בלימודים גם בנות מתייעצות איתי וגם בחיים בכלל. מה, בלימודים שם אנשים מתייעצים איתך על הידע? כן, אז זה בכלל לא אומר וואו, שאת תותחית על החלל, זה בכלל יעני כיוון, לגמרי. זה כבר מראה. עכשיו, אם עבר טראומות ואתגרים, זה גם בכלל מראה. עכשיו, לגבי עברתי הלנהל אותם. בעניינים, לגבי הלנהל והעניינים, זה משהו שהוא מטבע הנסיבות, שכשאת תצמחי, כמו שהנה, אני הגעתי למצב שאני כבר לוקח אחריות על אנשים אחד על אחד, הרבה אנשים, אני מרגיש שהנה, אני יכול לעשות את זה one to many. אז בעזרת השם בחזון שלי, יהיה לי מרכז, יהיה לי עניינים, אני אביא מאמנים תחתיי, ודאי. אבל כמובן שיש את הצעד ההגיוני הבא. הצעד ההגיוני הבא זה לא להתחיל בישר בלנהל אנשים, כי מתוך איזה מקום תנהלי אותם. את צריכה נתחיל להתחיל, מהבייסיק. כן. בדיוק. אני כן יכול להגיד לך, מיטל היקרה, שעל סמך הממצאים שאת אומרת לי, ברגע שאת תיכנסי לתחום, יש שתי דברים. קודם כל יהיה פחד מטורף על ההתחלה, כי זה שבירת כלים, וזה דבר שהוא חיובי שבירת כלים, כן? כי אם את עכשיו בכלי כזה, אז את רוצה לעבור לכלי הזה, את צריכה להישבר קודם כל, אבל זה משבר שהוא חיובי וטוב, וכמו שהאדמו"ר הזה, כן, רבי נחמן וכל הטובים לפניו מלמדים אותנו, יהודי כדי לקבל שפע ושמחה צריך ללמוד להסתכל בעיניים של אמונה לקושי, לשמוח ולדעת שמאחורי הקושי הזה רוצים להשפיע עליו טובות וגדולות חבל על הזמן, אוקיי? אז תזכרי, זה צ'יט שאני נותן לך, תזכרי שלפני הרמה הבאה תמיד יש אתגר, יש קושי, יש פחד, יש חרדה, יש עניינים, הבורא רוצה לבחון אם את באמת ראויה למתנה, את צולחת את הקושי הזה, קופצת למים, אבל אז מגיעה המתנה. שם עברת שלב, מה שנקרא, קיבלת מענק מבורא עולם, פתאום תקבלי הרבה יותר כסף, הרבה יותר הגשמה עצמית, הרבה יותר שמחה, הרבה יותר אושר, הרבה יותר שלווה. ואת תראי פתאום איך, מה שנקרא, זה נקרא התערותא דלעילא, בקבלה, בחסידות, פתאום הדברים נפתחים לך. פתאום את רואה איך הכל נפתח לך, טק, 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 הכל מסתדר לך. משהו מרתק, אוקיי? אז פתאום את כן. תראי, פתאום החסמים עפים לך מהחיים, זה כל כך מרגש. וואו, תודה. ממש מרגש. יאללה, תעדכני אותי שהתחלת לפרסם את עצמך, מה שנקרא. שאת מתחילה... בעזרת השם. אני כרגע עדיין לומדת, אבל בעזרת השם. מתי את מסיימת? אני בשנה שנייה מתוך שנתיים, זאת אומרת, אני בשנה וואי וואי. האחרונה. אחר כך יש אפשרות לשנת בוגרים וכאלה, אבל אנחנו מתחילים כבר סטאז' אוטוטו למתייעצים. יאללה, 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 בעזרת השם, באמת, אני בטוח שאת תהיי מעולה. הנה, כבר מתייעצים איתך. אם האלה שאיתך מתייעצים איתך, אז מה זה אומר? זה אומר דרשני, שהאדם הפשוט, שהוא לא יודע את מה שהם לא יודעות, יישב ממך חבל על הזמן. אוקיי? עוד מישהו תודה, רוצה לשתף? תודה. בשמחה, בשמחה רבה. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? יאיר, אני אשמח לשתף. קודם כל, אחי, בזמן השיחה איתך, היום ברוך השם ישבתי עם זוג ושלום בית, ותמיד אני מסכם את הדברים, ושולח את זה ככה לקבוצה שלי, ונגעת בנושא ככה של המשפחה, מה יחשבו עליי, מה וכאלה. לצערי, במשפחה, קודם כל אני בעצמי בן להורים גרושים. ברוך השם, הורים מדהימים, אבל זה המציאות. כמעט כל הדודים שלי גרושים, וכמעט כל הדודות שלי גרושות, לצערי ככה זה יצא. כן, ואני לא נכנס יותר מדי עם הידע וניסיון שיש לי למשפחה, אבל עכשיו בזכותך, תוך כדי שהשידור זום, אז ככה, מאמר שכתבתי בנושא של שלום בית, אמרתי, יאללה, נשלח את זה לקבוצה של המשפחה המורחבת, וככה שלחתי, יחשבו מה שיחשבו, אני מאמין שיצא מזה יותר תועלת מנזק. זה קודם כל ככה חיזקת אותי. אז כן. תודה רבה לך, תזכור אחי. לשמור אותך. ובנוסף אני... לזה, כן, בנושא באמת אני גדלתי להורים גרושים משתי הצדדים פעמיים. מה זה אומר? זה אומר שאחרי שהם התגרשו, אבא שלי התחתן עוד פעם והתגרש עוד פעם. אותו דבר אמא שלי גם כן. התחתנה והתגרשה עוד פעם כשהייתי בגיל 14. ואני עצמי לקחתי את זה למקום, אני זוכר את זה בתור ילד קטן, אמרתי לעצמי, לא משנה מה יקרה, הזוגיות שלי תהיה מדהימה, אין לי ספק בזה בכלל. כלומר, כי ידעתי שמתוך המקום של הכאב, אז אני יכול לא סתם להתייאש מזה, או לקחת את הכאב למוטיבציה, שאני יודע שאני אלחם על זה.
וברוך השם אני רואה כמה זה עוזר לי עם אשתי, כמה זה עזר לי שהכנתי את עצמי לפני החתונה, והיום גם כן, הבידול שלי זה לא יהיה שלום בית, אבל אני ברוך השם גם כן מתעסק בזה, ואני רואה כמה זה עוזר לי עם אנשים אחרים, שאני מבין אותם גם כן. מהמם, אז מהמם. תודה רבה לך, אחי. השם ישמור אותך. אני אסכם בזכותך ואני אוסיף משהו קטן. יש דבר שנקרא קצוות הפעמון. קצוות הפעמון בעצם זה אומר דבר כזה. ברגע שאני באמת רוצה להשפיע, על האמת להשפיע, אם אני אסנן את ההשפעה שלי במה המשפחה והחברים הקרובים יגידו, שזה לרוב המעגל הכי חשוב לנו, אין השפעה. למה? כי ההשפעה האמיתית על סמך מה שהבנו מה זה, זה הכאבים שלנו, הטראומות שלנו, האתגרים שלנו. בואנה, כמה אנשים משתפים את זה? אחוז. אגב, בגלל זה רק אחוז אחד זה התפתחות אישית, בגלל זה יש אחוז אחד שהם עשירים, ובגלל זה יש אחוז אחד שהם בריאים, ובגלל זה יש... למה? כי כולם דופקים חשבון, כאילו אנחנו באמת מעניינים איזה מישהו. לא מעניינים אף אחד, וההפך. אתם ראיתם פה אנשים ששיתפו דברים שהם כאובים, ראיתם איך הלב שלכם יצא אליהם, ועד כמה הם מעוררים בכם השראה. אז אתם לא רוצים להיות פה עוד אחד. אתם תזכרו שאתם מתנה חד פעמית בעולם. אתם תזכרו שהקדוש ברוך הוא הביא אתכם בפינצטה, ובפינצטה הביא לכם את המתנות שלכם. כמה אני, יש לי פוסטים באינסטגרם, חשבתי שאשתי משוגעת. בואנה, וואלה. אתם יודעים לכמה זה הגיע? 60,000 צפיות. עכשיו, חמי רואה את זה, חמתי רואה את זה, אמא שלי רואה, כל המשפחה, ב, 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 לא אכפת לי. כאילו, אני רוצה להשפיע. את מי אני מעניין? אני לא המרכז. אני לא המרכז. המתאמנים שלי והאנשים שהם בצד השני ויש להם את הכאב הזה, אני רואה עכשיו שאני מונע גירושים. אני רואה עכשיו שאני מביא את המתנה שלי לעולם, ואיזה נחת אני עושה לבורא עולם, איזה כיף. את מי בכלל אני שואל בכלל, יעני, את מי זה מעניין? אני יודע שהכוונה שלי הפנימית היא טובה, וזה מה שמשנה. ואני יודע שתמיד יהיה לאנשים מה להגיד. זה כמו שעכשיו, אתם יודעים, הולכים לחתונה, ולפני שזוג סוגר, איך אומרים? תמיד יהיה את האורחים שיהיה להם מה להגיד, גם אם תיקח את המנה הכי טובה, אז אנשים תמיד ככה. אנשים תמיד מקטרים, אנשים... לא מעניין, חבר'ה, אתם תהיו בטופ. אתם תהיו באנשים שהם לידרים, שהם מובילים, שלא דופקים חשבון. כמובן, לא רומסים אחרים בדרך, אבל נאמנים, נאמנים. אני, נגיד עכשיו החלטתי, אני ואשתי, לא משנה מה, אני ואשתי לא מחסנים את התינוק שלנו. וואלה, אתם יודעים איך יצאו עליי? מלחמת עולם עשו עליי וואי, במשפחה שלי. אני אמא גם ככה, שלי, אחי. סבתא שלי, מה זה? התעללות. אני אחטוף לכם את התינוק, ואנחנו נחסן אותו? תראה, אמא, אמי האהובה, אני מכבד אותך, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, כבד את אביך ואת אמך, אבל אני, אבי הבן הנכבד, בוחר בגאון לא לעשות את זה, כי אני לא הולך עם הרוב אחר העדר, אני חוקר, ואחרי מחקרים רבים, הבנתי שבורי ויוצרי שברא אותי יש מאין, יודע יותר טוב ממני איך להגן על עצמי מפני מחלות. גם התייעצתי עם הרב השארוב, התייעצתי עם הרב, נו, איך קוראים לו, השני שהוא גם תותח, לא זוכר. אה, מישהו מוכר. וזהו, חבר'ה, ברגע שתפסיקו להתפעל מהרוב, תפסיקו לדפוק חשבון, החיים שלכם יהיו מה זה מתוקים. אגב, אתם תתמכרו לזה בסוף. אני כבר חושב בצורה הזאת, כיף לי, וואלה, תראו איך אני זורם איתכם בזום, איזה כיף לי. פעם הייתי כזה משחק אותה רשמי כזה, וואלה, משחק אותה, לא יודע, כזה, לא, זה לא אני. אני רוצה להיות ככה, נהנה, בא לי, אני רוצה שאנשים שיבואו אליי בסוף לאימונים, יכירו את יאיר האמיתי, שיהיה לי איתם כיף, ושיהיה לי איתם צחוקים, ושאני אשפיע עליהם מהמקום האמיתי שלי. ואני חושב שבאמת חוויתם פה מה זה איזון בין מקצועיות לבין הומור, שאתה באמת מביא את האישיות שלך, אנשים מרגישים את זה, וזה באמת דבר שממכר. אל תשימו מסכות, תשפיעו באמת עליכם כמו שאתם, תשפיעו על אנשים מהמקום שלכם, ואני מבטיח לכם שאתם תהיו מאושרים, שמחים, וזהו, אין לי איזה משפט של סיום, אבל אוהב אתכם, היה תענוג, נהניתי איתכם מאוד. מי שמרגיש יותר בנוח להתייעץ איתי על משהו בפרטי באהבה רבה מוזמן, ומקווה שיהיה עוד ככה שידורים, בעזרת השם יתברך, ושיהיה לכם אחלה ערב. זה היה אלוף אתה אחלה, תודה יאיר, רבה, תודה רבה יאיר. לך, אחי, מאוד נהניתי. תודה אוהב רבה, אתכם, יאיר. חבר'ה. תודה רבה, באמת תודה, תודה. אחי. השם יברך אתכם, להתראות. להתראות. ביי ביי.